היה כאן יישוב פלסטיני שאני מצירה את צערם של אלה שגורשו מכאן ואת זה שחריבו את הבתים, ואני חושבת שכן צריך, אני מאוד בעד זכות שיבה. זאת חסיה, והיא יהודיה שמכירה בזכות השיבה של הפליטים הפלסטינים. וזה מפתיע במיוחד כי חסיה היא גם תושבת יעד, מושב בגליל שנבנה על אדמותיו של הכפר הפלסטיני מיאר שנכבש ב-48. גם בסקר שהתפרסם לאחרונה על ידי מכון סמית עולה כי מעל לרבע מתושבי הגליל היהודים יסכימו לזכות השיבה, כל עוד ולא תפגע באף יישוב יהודי קיים. יש היום קבוצה ביעד שתומכת בהקמת יישוב חדש על חורבות הכפר שנהרס ב-48. יצאנו לסיור שארגנה עמותת זוכרות בין שרידי הכפר מיאר, ושמענו על מאבקם של העקורים וצאצאיהם לשוב אליו, ועל הקשר שנרקם בינם לבין תושבי יעד הסמוכה. נעבור ליד השרידים של הבתים, נעבור ליד בית הקברות, ובני מיאר ישתפו אותנו בידע שיש להם ובזיכרון של הדור הראשון שהיה רגיל לגור כאן. אני רזי, אחד הבעלים פה של המקום. אני בן הכפר מיאר. אני פליט עכשיו בקבול. רוב המשפחה שלי פליטים בלבנון. אנחנו מחפשים דבר אחד, שהחבר'ה בו ביעד יצאו בעם אחד ויגידו בפה מלא, יש לכם זכות לגור לצדנו. בעבר נפגשה קבוצה קטנה של תושבי יעד והקורא מיאר לדיאלוג בנושא השיבה, ושם הם פעלו במשותף לשמירה על בית הקברות ואדמות הכפר ההיסטוריות. אני הרבה שנים הייתי חלק מהמאמצים לעשות כאן דיאלוג בין אנשים מיעד לבין צאצאי מיאר, כחלק מהתפיסה שלי בכלל, שצריך לעשות לא מה שנקרא דו-קיום אלא קיום משותף. קבוצת הדיאלוג התנגדה לתוכנית של תושבי יעד להרחיב את המושב על אדמות נוספות של מיאר. הייתה תוכנית של יישוב יעד להרחיב מזרחה לבנות שכונה חדשה. הגשנו התנגדות להרחבה, כי אמרנו שצריך לדון וצריך לוותר על הבתים האלה. היישוב הסכים והקבוצה הסכימה, ובאמת הגענו להחלטה שלא בונים על המגרשים האלה. ואז התחלנו את התהליך הדיאלוגי שנמשך 4 שנים. פתחנו בטח קטן, לדעתי, שיצרנו כל התוכנית, כמעט הורדנו 30 מגרש מהתוכנית הזאת, ותוך כדי גם גידור, היישוב עשה גידור לבית הגברות. זה דיאלוג אזרחי. אזרחים מול אזרחים, לא מערבים פוליטיקאים וכל העניין הזה. ואכן, במישור הפוליטי, הדברים נראים אחרת לגמרי. מיאר לא קיימת יותר. אין שטח שנקרא מיאר. המציאות השתנתה. ולא חוזרים אחורה 70 שנה ומנסים לעשות אנדו למה שהיה לפני 70 שנה. אי אפשר. לפני כשנתיים הוקמה קבוצת נוער מעקורי מיאר, שיצרו סרטון העוסק בשיבה שלהם אל הכפר. הנכונות של חלק מתושבי יעד להכיר באסון הפלסטיני מעוררת תקווה. אבל במציאות כמו במציאות, לא חסרות מחלוקות. אני רוצה לקדם את הדיון, שנייה. הייתה אמירה כאן, מיאר לפלסטינים ולא לציונים. אם אנחנו מדברים על שיתוף ועל שילוב, אז אנחנו... זה בעצם אותו משחק בשני הצדדים שהוא מאוד בעייתי בעיניי. יעד זו שגזלה את האדמות של מיאר, זה עובדה. אנחנו פה הפליטים, אנחנו לא מחפשים זכות היסטורית. הזכות היסטורית ידועה. מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לגור לידכם. נחיה ביחד, יש מקום לכולנו. אני מאוד בעד זכות שיבה. אני לא חושבת שמבחינה פרקטית זה יכול להתקיים, זאת אומרת, להביא את כל הפליטים לכאן ולהושיב אותם, כי זה פרקטית, אין מקום וכו'. אבל אני כן חושבת שצריך קודם כל להכיר בזה, להכיר בעוול שנעשה. מבחינתי, ואיך שאני מסתכל על זה, המאבק הוא לא מאבק, הוא מאבק פוליטי, הוא מאבק על אדמה, הוא מאבק על גיאוגרפיה, אבל במהותו עומד הבן אדם. והאנשים שאני מדבר עליהם זה לא רק אני ולא רק הפלסטינים שגרים פה, אלא גם בן דוד שגר בנהר אלברד בלבנון, בן דוד שלשעבר גר בירמוק בסוריה. אין לנו את הזכות
לוותר על האדמה פה, ואין לנו את הזכות לוותר על הזכות של אנשים שיש להם שייכות פה, כמו שיש לי את השייכות פה. אני מכיר את הישראלים שמוכנים באמת למודעות ולהכיר אפילו בנקבה, ואפילו להתנצל בפניה, אבל בפני הפלסטינים על הנקבה, אבל כשמדברים על התיקון ועל הפתרון ועל השיבה, אומרים עד כאן. אז כן, הדרך מהכרה בזכות השיבה לקידומה בפועל כנראה עוד ארוכה. אבל אולי עצם זה שיהודים ופלסטינים נפגשים על חורבותיו של כפר פלסטיני כדי לחשוב יחד על פתרון, שיבה, תיקון, מהווה כשלעצמו איזה ניצוץ חיובי של שינוי שמתחיל מלמטה. למדתי מה המשמעות של נקבה. לא הבנתי ולא רציתי להבין, וגם השתדלו שאני לא אבין. נפתחו לי העיניים, אני מבין יותר טוב את הצד השני של המטבע, ואני מבין עד כמה אנחנו חיים במדינה שאינה צודקת, וזה מה שאוכל אותי.